עכשיו השני, בכנס, היפה הזה, המהיר לארץ גליציה. המושב הזה, הנושא שלו סוגיות ביציאה ובעשייה התורנית. ואני שמחה מאוד על ההזדמנות שניתנה לי להודות כאן בפומבי, מקרב לב, לרב מאיר וונדר, על טיפה אחת בים הגדול של עשייתו. כוונתי לספרון היפהפה הזה, עטרת רבקה, שערך והוציא לאור לפני כרבע מאה, לעילוי נשמת אמו מרת רחל רבקה לאה שלום. הוא כלל בו ארבעה ספרי תחינות נשים ביידיש, לשון מקוראן, מתירום ללשון הקודש, צילום מלא של ספר המוסר היידי מנגד רבקה, פרי איתה של מרת רבקה בת מאיר טקטינר, בת המאה ה-16, שראה אור פעמיים לאחר מותה בפראג ב-1609 ובקרקוב ב-1618, והיה מאז נקרא מציאות. עוד כלל בספר שיר שכתבה המחברת בשמחת תורה, ומחקרו של מורי ורבי המנוח עונש מלוק עליה ועל יצירתה. אין לי ספק שהספר הנדון חשף לפני רבים לראשונה את החומר הכלול בו, וזאת בשעה שהעיסוק בעולם האישה היהודיה היה עדיין נדיר ומאוסס. ובוודאי ישמח הרב וונדר לדעת שתוך שנתיים שלוש תראה אור המהדורה, מהדורה מדעית מלאה שמנגד נפקה עם תרגום עברי. עכשיו התבקשתי לתת את הבמה לפרופסור ישראל בקטל, שצריך לברך, זה במקום הברכה שהיית צריך לצאת הברכה. תזכיר לי את הסיפור של יהודה לב גורדון, תודה באה לאחר זמן, זאת אומרת, הברכה באה לאחר זמן, כי הייתה צריכה להיות לפני שעה וחצי. אני פשוט רוצה לברך ולהודות ולהלל ולשבח לרב וונדר שאנחנו שותים מנהג בראש שלא להשליש דורות בגט במקרה כזה. רב יואל טען שהחמרתו של רמם בחך לא נבע משיקול הלכתי, אלא משיקול חברתי. היינו הכוונה להרחיק כל אפשרות של הוצאת לעז על הגט. ברור לנו, כן, שהחומרה נדרשת רק לכתחילה, ולא במקרה שכבר ניתן הגט. כותב הבך, שדברי מר מן אינם מבוררים, אלא שראוי לחפש זכותו של יתות חסיד גדול היה מחמיר לכתחילה כדי שלא להוציא לעז, אשר היה מובן תוך דברי האחרונים שהיו חוששים להרבה חומרות לפי שהיה נגע הוצאות לעז הלגיטין שכיח הטובה באותן הדורות מפריצי המאה. בעקבות מסקנה זו, תמר ביואל על רבי יוסף קאט שפסל את הגט בדיעבד, ושר אלי מרי, לרב מרי קראקו מכהן מקראקו, שכתב שמתוך סוגיית הגמרא ועוד הפריז ואמר שאף בדיעבד אין הגט כאשר לא שילש. וזה לא עלה על דעת מר רמם בחך חלילה, שלא כתב אלא להחמיר לכתחילה. בהמשך התשובה גילה רבי יואל סירקס את שמו של מסדר הגט לפרט, לצד פרטים משמעותיים אחרים של פולמוס וגט בכלל. זכורני, בימי חורפי שמעתי, שמעשה זו שכתב עליה הרב כהן בקרקו, תשובה זו היה מעשה בקרקו. שהיה לשם לאבד הרב הגדול, מוהר יצחק כהן, שזה חמיב של מרם לובלין. ולא חשש לשני יבש, שיהיו שם לשתיהם זה לזה, אף לכתחילה. וחלק עליו מרי כהן וחיבר תשובה זו. אבל כל הגדולים שבדור הסכימו לדעת הרב מוהר יצחק כהן, מסדר הגט, והרב הגדול מוהר אליעזר אשכנזי, שחיבר ספר מעשה השם, הסכים גם כן ליותר, וכתב שכך הוא דעת כל הפוסקים ראשונים ואחרונים, ואמר במלצתו, זולת המן כזה רב גט. כל הגדולים שבדור צידדו עם אף בית הדין המקומי, וביניהם זכור במיוחד רב אליעזר אשכנזי, לא זו בלבד שהצדיק את החולקים, בטענה שכך דעת כל הפוסקים ראשונים ואחרונים, אלא הוסיף מעטלה על חשבון מקור הסמכות רמם בחך באמצעות חידוד לשוני על הפסוק והמן גזרה גד. כל הפוסקים חולקים דעה אחת, זולת רמן שהתעלם מכל הפוסקים ראשונים ואחרונים והתוצאה בהתאם. מעטלה זו מצטרפת בעיניי לערעור המשוער של המסדר על בקיאותו
של רמם בחרף בספר הטורים. בראון את המעשה מכל צדדיו, אתה נשאל, אם אתה היה המעשה? בשנת שלמד ג' עוד כיהן רבי יצחק כהן שפירא, חותנו של מהר"ם מלובלין, כראש ישיבה בקרמניץ. בסוף שנת שלמד ג' הלך לעולמו בקרקוב. המעשה הראה איפה בשנות ה-70 של המאה ה-16. עדות למעורבותו במעשה של רב לזר אשכנזי שהגיע מקרימונה לפולין לקראת שלמד ז', ניתן לצמצם עוד את טווח הזמן, היינו בין שלמד ז' לשימן ב', בין 77 ל-82. לסיום אבקש לדייק עוד את תיארוך המעשה על פי המקור החידתי הבא. באותה תקופה ממש פעל בקרקוב שבפולין דרשן נודד בשם רבי חיל מיכל מרבצ'יק. הוא מוכר כיום למתי מעט בזכות ספרו סדר ברכות. קהל היעד של סירותיו הוא השכבות הנמוכות של החברה האינטלקטואלית, המון העם, ורמיכל עצמו הוא נציג מובהק של עילית המשנה המתפתחת במדינות פולין באותה עת. מחנה משותף לכלל יצירתו של רמיכל מרבצ'יק הוא יצירתו של טעם ספרותי מובחן באמצעות רגישות מוגדרת היטב, הדאגה והקנאות למורשת האשכנזית ההולכת ונחלשת במיוחד לפולין, הניסיון להחיות את המורשת ולשכנע את בני דורו, בעיקר את הלמדנים החריפים במחויבות לשמירת המסורת. קנאותו למסורת האשכנזית מבצבצת מכל היבט ביצירתו. חיבורו הראשון, 5 שנים לפני סדר ברכות, הוא ילקוט מפרשים לפרקי אבות, מעובדים ללשון קלה, לשם מנחה חדשה. בהתאם לנאמר בקולופון הייתה השלמת הביור בערב חג השבועות שלמ"ו. אך בשנה שלאחר השלמת החיבור, שלמ"ז, הוסיף המחבר רבי מיכל מרבצ'יק ותחב בו אירוע אקטואלי שהתרחש כנראה במקביל לתהליך ההדפסה. רבי מיכל מתח ביקורת על התלמידים המוסמכים לרבנות מבלי שיקבלו הכשרה ראויה, וברוח זו הוא פירש את הוראת המשנה והעמידו תלמידים הרבה על רקע בעיות השעה. על הרב להרבות באיכות הכשרת תלמידיו ולא בריבוי כמותי. רוצה לומר, זמן רב יעמדו התלמידים אצלכם עד שימלאו קריסם בלחם ויין, ואל תמהרו לתת להם סמיכות ורשות להיות רבנים, לפי שאף על פי ששינה ושילש, אינו כדאי להוראה עד שישמש תלמידי חכמים הרבה. רוצה לומר, זמן רב. אז הוא ראוי להיות רב ויהיה נראה כי משמשים את הרב, שלא על מנת לקבל פרס, אלא במלוא סיפוקם, הרב נותן להם רבנות והכבוד מעצמו. ולא... רז הכבוד החטא, אני מכיר את זה. ולא כאותה כת, אשר ליבם כלב האריה, ואחר שעומדים מעט מזהר אצל רבם, והריח נכנס בחותמו, וליבו נפתח ושואף ודואג לשאוב מים חיים מים הגדול, הוא הולך ומתבודד לעצמו ואומר, שלום יהיה לי, ולא לומד כל צורכו, ושימוש תלמידי חכמים במקומו עומד, והאמת נהדרת, וחילול השם יתברך מתרבה וגוברת. כאשר ראיתי מעשה בגט אחד שנת שלמ"ז לפרט קטן בעוונות הרבים וכן לא יעשה בישראל. זהו למעשה התאריך היחיד הנזכר. חריגותו של האזכור והנימה התקיפה הבלתי אופיינית של הקטע כולו מלמדות על המשמעות שייחס המחבר לאירוע. על פי פסקה חריגה נוספת הציע שרמיכל מרבצ'יק התייחס בדבריו אלה למעשה הגט שאנו דנים בו. חשיבות תארוך פולמוס הגט ואומר זיהויו עם המעשה שעורר את הביקורת בשעתו וגם בתרומתו להעברת הקשר החברתי של אותה קאט אשר ליבם כלב הרי כלפיה הותחה הביקורת החריפה. בסוף החיבור מצויה חטיבה קצרה 6 עמודים של ליקוטים מספרות הזוהר והקבלה. לכל אורך החטיבה כמעט להוסיף המחבר דבר משלו על מקורותיו המלוקטים. אך בסיומה, בחצי העמוד האחרון של החיבור, שינה המחבר טעמו ופרסם גילוי דעת אישי העוסק בביקורת אקטואלית תחת הכותרת החד משמעית, ובזה סליקנה הפעם להראות הדרך אשר ילכו בה והמעשה אשר יעשו. ראשית, הוא ציטט מספר חסידים, אם צדיק עשה ספר ובא צדיק אחר לסתור אותו, עם כולו, עם קצתו, כדי להראות חריפותו ולא העמיד דבר על האמת, כשמת, קובל עליו שבא לסתור דברו חינם, ובהמשך הוא מבהיר את האקטואליות של הציטוט. לפי ששמעתי שרבים אומרים על פוסק או פרשן שלא כיוון כמוהו, וכן על שאר כתבי קודש נוחי נפש שנפשם צרורה בצרור החיים זה ימים רבים, כתבתי זאת למשמרת, שישגעו בפי כל, ואין משיבין את הארי לאחר מותו. ומי שרוצה לומר דבר כזה או כזה בזה, ידקדק בעיניים מקודם כל תורה כושבת.
מקרא משנה ותלמוד, אולי ימצא לו איזה זכות, או אולי היו נוהגים במדינתו כמו שהוא כותב. כי כמה פעמים הדינים לפי העניין והעת והמעשה, בנער הנערוך פשטי. ולולא אותו המחבר היה וכאן, היה מתרץ עצמו וכו'. זרותו של הקטע, בכל היבט אפשרי, מאפשרת לזהותו כתוספת שהסתבכה גם היא לאחר השלמת החיבור. בהמשך, העתיק הרמי"ל קטע מפורסם מספר מהר"ל, המזהיר שאין לשנות מנהג המקום בשום עניין, אפילו בניגונים שאין מוגלים לך שם, וסימוכים לכך שאין לזלזל בנורמות המקובלות, ובכך השווה את סתירת דברי המחברים לשינוי מנהגים. רמי"ל מתריע איפה מפני ערעור סדרי עולם והפיכה הלכתית שאיימה לשמוט את הקרקע הבטוחה. זהו הערעור על סמכותם של הפוסקים הקדמונים. הפסקה מספר חסידים היא בעלת חשיבות כה מכרעת בעיניו, שכאשר היא תהיה חקוקה בתודעת בני הדור ויהיה שגור בפי כל, שוב לא ישיבו את הארי לאחר מותו ולא יסתרו את דברי הפוסקים. אל גילוי הדעת מצטרפת הביקורת הקודמת המתארת רבנים גאוותניים שלא למדו ולא שימשו כל צורכם ובעת ים, האמת נהדרת, וחילול השם התברך מתרבה וגוברת, כאשר הייתי במעשה בגט אחד שנת שין למצא. הדמיון בשתי הפסקאות החריגות נוגע גם לאופי הנימה הבהולה, האקטואלית במוקדש. לאור זאת, ניתן לראות את שני הקטעים כמשלימים זה את זהו, כמי שנכתבו כמענה למצוקה ממשית שהתעוררה בשנת ההדפסה, בשנת שין למצא. הקטע הפרשני מגלה את הגורם הבעייתי, ההכשרה הרוספת, ואילו גילוי הדעת מתאר את השלכות החמורות כדאי במסורת. לסיכום, שתי חוליות נמצאות בידי. חוליה אחת היא תשובת רבי יואל סירקס, בה הוא מתאר פולמוס גט שהסיר את קרקוב בשנים אלה עצמם, במסגרתו ייתן רב לזר אשכנזי ברב מן בחך, חכם בעל סמכות הלכתית, ואילו אב בית הדין, רבי יצחק שפירא, פקפק כנראה ידיעותיו. לא מופרך לשער שהפולמוס גרר בשעתו תגובות חריפות מצד שומרי החומות, דוגמת רב מיכל. חוליה שנייה, רב מיכל מרבצ'יק, שיצא מגדרו כדי להגיב על מעשה בגט אחד שנת שין ל"ז, שעה שלא ידוע על פולמוס גט אחר בתקופה זו, ושורת הדין נותנת שפולמוס טעון כזה סביר שישאיר עקבות בספרות ההלכה. ברם. בין שתי החוליות חסרה החוליה המקשרת אותם במפורש. עד שזו תימצא נוכל רק לשער שהמעשה הוא המחלוקת הנדונה בשני יוסף בן יצחק שריו בקרקוב, שאחד מהם גירש את אשתו במשל בית הדין של רבי יצחק שפירא. אך הדיין הוותיק רבי יוסף כץ פסל את הגט בדיעבד. היחס המזלזל במורשת אשכנז, יחס שאפשר את העיתול הפומבי בחכם האשכנזי ובפסקיו, ושנשתמר בזיכרונו של רבי יוסף כץ גם כעבור עשרות שנים, הוא המעשה שעורר את הביקורת החריפה של רבי יוסף. התרומה הממשית של זיהוי מעשה בגט אחד שנת שין למד זין עם פולמוס הגט היא ההזדמנות הנדירה להציץ לזירת התרחשות היסטורית לא דרך החלונות הגבוהים של האליט האינטלקטואלית, אלא מבעד תגובתו של בן האליטה המשנית, המשקפת אולי שכבה חברתית רחבה יותר מאשר כל הגדולים שבדור שצידדו ברבי יצחק שפירא. דרך כלל, תגובות מעין אלו לא הועלו על הכתב, ואם הועלו, לא נשתמרו, ואם נשתמרו, לא התפנחה משמעותם. האם במקרה שלפנינו פוענחה תגובתו של רבי מיכל? התשובה נעוצה בזירת ההתגוששות שבין נטיית הלב לבין הזהירות המחקרית. לפחות הערב עלי לנקוט באיפוק ולהודות בחסרונה של החוליה החסרה. בסוף בבקשה, הרב בלוי. תודה רבה על ההרצאה המעניינת הזאת, ועכשיו אנחנו נשמע את הרצאתו של רועי גולדשמידט מאוניברסיטת חיפה. הוא סיים ב-2017 את כתיבת הדוקטורט שלו באוניברסיטת בן גוריון בנגב בהדרכת פרופסור זאב גריס על ספרות הדרוש, הפלפול והרטוריקה הדרשנית במזרח אירופה, ובפרט אצל ראשי החסידים בגליציה. עשה פוסט-דוקטורט בגרמניה, לומד באוניברסיטת בן גוריון, במכללת ספיר ובאוניברסיטה הפתוחה.
והיום הוא חוקר במסגרת פרויקט גליציה וקובינה באוניברסיטת חיפה את תחום הקבלה בגליציה. נושא הרצאתו היום, הקבלה בגליציה, שבירת המוסכמות. תודה רבה. האמת שאני, אנחנו כבר, אחר חלק מה, חלק מרכזי מהערב הזה, אני בביטוי בתודות שיש לנו לרב מאיר וונדר. אני במהלך כתיבת הדוקטורט ניסיתי לפענח כמה פעמים שמות של עיירות שמופיעות בכמה כתבי יד, ובמהלך השיפוטים באולם קריאה כתבי יד, פגשתי את הרב מאיר וונדר שעזר לי בכמה וכמה לפענח את שמותיהם של כמה וכמה עיירות שכידוע אופן הכתיבה שלהם ביידיש, ועוד ביידיש שכתובה בכתב יד אשכנזי רהוט, לפעמים מאוד מאוד קשה לעמוד על טבעו. והאמת שהייתה עיירה אחת שהרב וונדר, יושבנו וחיפשנו, והרב וונדר לא מצא מהי אותה עיירה, אמר לי, אני באמת לא יודע. וכשערכתי את הדוקטורט לספר, אז אחר כך גיליתי שהעיירה הזאת באמת, מצאתי את העיירה הזאת, אבל היא פשוט הרחק הרחק עם גליציה, אי שם בצפונית במאמרו בקובץ בית ישראל בפולין, שהוקדש ליצירה הקבלית במזרח אירופה, גרשום שלום כותב כך: הזרמים המיסטיים בין יהודי פולין אינם מקוריים, לא שם נחלו ולא שם נתפתחו בראשיתם, אפרש לתמוה מה מועטת תרומתה היסודית של יהדות זו למחשבה הדתית היהודית מתקופת פריחתה של הקבלה עד המאה ה-17. כמעט שמתקבל הרושם כי כל כוחותיה העצומים מצאו את ביטויה מבחינה תרבותית בסגסוג הלימודים התלמודיים בלבד. בהמשך דבריו הוא כותב: טשטוש האופי הסיסטמטי של הקבלות ובלבולם במערכת הדרשנות גרמו לכך שתרומתם של מקובלי פולין למחשבה הסיסטמטית של הקבלה במשך דורות רבים כמוה כאפס. לדברי שולם, אין כמעט בקבלה במזרח אירופה חדשנות, אלא שימוש במקורות שיובאו ממרכזי הקבלה בספרד ואחר כך בארץ ישראל ובאיטליה, ומקובלים בפולין ערכו אותם באופן לא שיטתי וללא מתודות ברורות. ואכן גרשום שלום מתמקד בשני תחומים בהתפתחות הקבלה במזרח אירופה, בשבתאות ובחסידות, וראה בהם את עיקרה של היצירה המיסטית במזרח אירופה. תחומים אלו הפכו למוקד עניין העיקרי ואפילו היחידי אולי במחקר הקבלה במרחב הגיאוגרפי הזה. כותרתה של ההרצאה, מי שהספיק להסתכל בהזמנה ולרדת לאותיות הקטנות, אז כותרתה של ההרצאה היא הקבלה בגליציה שבירת המוסכמות. היא כמובן לא מתכוונת למוסכמות שאני מתכוון לשבור, אלא למתודות שבהן לומדים קבלה בגליציה, שיש בהם כמה מאפיינים חריגים מאוד בנוף נוגדי הקבלה במרחבים גיאוגרפיים אחרים. תורת הקבלה כשמע כן היא, תורה מועברת מרב לתלמיד, בין אם הדבר נעשה באופן פרונטלי ובין אם מדובר במעבר של ידע באמצעות ספר. בדרך כלל שיטה חדשה מוצגת, או כזאת שמוצגת כדרך חדשנית, תוצג כקבלה שנמסרה מפי אליהו, כאיזושהי סוג של נבואה. וישנם כמובן גם מחלוקות בין מקובלים, אבל אף פעם לא נמצא רעיון קבלי שמוצג כמעין חידוש של שקלא וטריא במקורות. רבי חיים ויטל למשל, לעולם לא יחלוק באופן ישיר על רבו הארי. הוא יאיר, הארי כתב פעם כך ופעם כך, וצריך עיון. אבל מעולם לא נמצא אותו אומר, הארי כתב כך ולא נראה לי, ולכן צריך לעשות אחרת. בטח לא ברמה המעשית. מקובלים בדרך כלל, גם מקובלים לאוריאנים, גם אחרי רבי חיים ויטל, לא חולקים באופן ישיר על מה שאומר הארי, רק מפני שיש להם איזושהי סברה או איזשהו רעיון חדשני. חילושים מוצגים כפירוש לדברי הארי, כפיתוח והעמקה של דבריו, או כחלק מפעילות של הגעת הטקסטים, תיקוני נוסח, ברירת הנוסח הנכון מבין נוסחים השונים, אבל כל זה נכון במרכזי הקבלה באיטליה ובארץ ישראל. במזרח אירופה בכלל, אנו מוצאים שוני בשני היבטים עיקריים.
שוני אחד זה, הוא בקורפוס הספרותי של לומדי הקבלה. חכמים כבר עמדו על תפקידה של תורת הסוד של חסידי אשכנז, בעיצובן של רעיונות קבליים מצפת וממקורות אחרים בידי מקובלים במזרח אירופה. חשוב גם להזכיר קורפוס ספרותי אחר שאני עוסק בו כעת, הוא עדיין לא נחקר, אבל הוא מאוד מאוד משפיע על הקבלה בגליציה, במזרח אירופה בכלל ובגליציה בפרט, וזו הקבלה, מה שמכונה הקבלה הביזנטית. קבלת ספר התמונה, שאולי נכתב בביזנטיון, קבלת ספר הקלה וספר הפליאה. שוני נוסף נעוץ במתודות שמשמשות מקובלים במזרח אירופה, בניתוח והסבר של רעיונות קבליים. ואנו נתמקד היום במה שנתמקד היום בדרכי לימוד הקבלה של רבי צבי אייכנשטיין מזידיצ'וב, שפעל, כידוע, הוא אחד האישים החשובים, המרכזיים ביותר בראשית המאה ה-19. הוא נזכר, כמובן, סנו נפשם של המשכילים, סנו נפשו של יוסף פרל, הם מזכירים אותו כמה פעמים בכתביהם, הם נלחמים בו ונאבקים בו, ואנחנו גם מוצאים גם מהכתבים שלהם וגם מהכתבים שלו עדויות על זה שהוא באמת, הוא לא סתם רק אדמו"ר, הוא ממש איש פוליטי. הוא מסתובב, הוא ממנה אנשים, הוא מצווה על אנשים בקהילות שונות, הוא מצווה אותם, כאן אתם לא תקבלו, אם לא תקבלו את השוחט הזה, אז אבוי ואבוי לכם אם אתם תקבלו את השוחט הזה, ואם אתם לא תורידו את השוחט הזה. הוא ממנה רבני קהילות, הוא ממנה את האחיין שלו, לרב ברוזדול, ברזלה, הוא דמות מאוד מאוד פעילה ומשמעותית במזרח אירופה של ראשית המאה ה-19, אבל מלבד הפעילות הפוליטית שלו והפעילות החינוכית, הקהילתית שלו, הוא גם מטיף באופן חסר תקדים אולי ללימוד קבלה, ללימוד קבלה, להדפסה של ספרי קבלה. הוא כותב שלמרות שזה יכול להיות מאוד מסוכן, ושאנשים יכולים להתבלבל במלחמה כמו במלחמה, יש גם אבדות, ואם מישהו ילמד קבלה ויתבלבל וייצא לתרבות רעה, זה המלחמה. וזה הצד האחד של הטפה של לימוד הקבלה, והצד השני כמובן זה הטפה ללימוד של ספרי נגלה, ללימוד של ספרות נגלה, ללימוד לפלפול, מה שמתחיל להיות בתקופה הזאת בגליציה, באיזושהי דעיכה מסוימת. הוא גם מחבר כמה ספרי מבוא ללימוד קבלת הארי ופעל, כמו שאמרתי קודם, להדפסת ספרי קבלה ולהפצתה, וקרא להמונים לעסוק בחוכמה הסודית. וכאן כאן המקום להזכיר את המפעל החשוב של הרמי וונדר עוד פעם באנציקלופדיה, מספק בתמציתיות רבה את המידע הביוגרפי והגיאנולוגי ואת המידע בביוגרפיה המדויק והמפורט על יצירתו הספרותית של רבי צבי הירש. עיון במאמרים הרבים שנכתבו על רבי צבי הירש מכיוונים שונים במחקר מלמד שכל מי שעסק בדמותו עבר דרך הערך שכתב הרב וונדר באנציקלופדיה שלו. בספרו הקדמה ודרך לעץ החיים, שמהווה כמעין מבוא ללימוד הקבלה, מתאר רבי צבי הירש מזידיצ'וב את האופן שבו הוא לומד קבלה. כך הוא כותב: תאמינו לי אחי, אשר יש לנו פלפולים חריפים ובקיאות הרבה, מוטיב ומפרק בתורת הארי, לפרש דברי הזוהר. כבר בילדותי פלפלתי הרבה בחידושים, דיברתי לפני מלאכים תהילה לאל, בשאלות ותשובות וחריפות ובקיאות וחילוקים, בשעס ובפוסקים. והנה כאשר זיקני השם נכנוס לפי כוחי, לא בגדולות ונפלאות ממני חז ושלום, אבל בלימודי הארי ז"ל, כמה דבש ומתוק האור לעיניים מצאתי בפלפולי בחוכמה, וכמה נפלאות ראינו בזוהר בפלפול וסברה, על פי הקדמת אדוננו הארי ז"ל, להבין ולהשכיל, לשמור ולעשות, אשר אין בפלפול השס כל כך תענוג ושמחה עצמיות, כמו בפלפול חוכמה פנימית. רבי צבי הירש משווה בין שני תחומי לימוד שהם לכאורה רחוקים זה מזה. שיטת הלימוד התלמודי המאפיינת את הישיבות במזרח אירופה, משלבת לדבריו
פלפול וסברה, פלפול בחידושים, חילוקים, שאלות ותשובות בחריפות, וגם דיבור נגד מלאכים, המשקפת את התביעה מכל תלמיד לגבש סברה מעצמו, כל אלו משמשים אותו בלימוד חוכמה הפנימית. חשוב להזכיר בהקשר הזה שמלבד העטפה ללימוד קבלה, כמו שהזכרתי קודם, בעלותי. אמנם הדברים האלו צריכים בירור מעמיק. שהרי מובאים כמעין הצרה שבה אולי מבקש הכותב להרשים את קוראי הספר בידיעותיו הלמדניות. כך נבחן כמה פסקאות מתוך כתביו הקבליים וננסה לעמוד על הקשר שבין המושגים שהוא הזכיר מלימודי התלמוד לבין האופן שבו הוא לומד קבלה. אנו נבחן שני היבטים בהקשר הזה. ההיבט הראשון הוא החזרה והדיוק בטקסט הקדום והסמכותי, כפי שראינו בהרצאה הקודמת, שהוא דבר שמאפיין את הלמדנות ופסיקת ההלכה במזרח אירופה, חזרה ודיוק בתלמוד על פני עיון בראשונים, על פני עיון בכתבים מאוחרים יותר. באופן דומה לכך, חוזר רב צבי הירש מזיביצ'וב למקור הסמכות הקדום שלו, הוא ספר הזוהר, שחסידים נהגו לומר שזוהר, ראשי תיבות, רבי הירש זיביצ'וב. ספר הזוהר הוא המקור העיקרי לפלפולים שלו, כמו שנראה, כאשר הוא מבקש לטעון אחרת מכפי שמופיע בארי, או להוסיף ולחדש חילושים. עניין נוסף שמופיע, מאפיין את הספרות ההלכתית האשכנזית, הוא ההיצמדות למנהג המקומי. ואגב, וגם כאן הנאמנות של רבי צבי הירש מזיביצ'וב למנהג גוברת על נאמנותו לתורת הארי. ושם כך הוא כותב כוונות קבליות חדשות המתאימות למנהג בגליציה. את ספרו הקדמה ודרך לעץ החיים, רבי צבי הירש פותח בהכרזה של נאמנות לתורת הארי, למסורת הלוריאנית, דווקא מכתביו של רבי חיים ויטל. והדבר המעניין הוא שהוא חוזר על זה בכמה וכמה מקומות, ומיד אחרי שהוא נותן את ההצהרה הזאת, הוא אומר אחרת, ואפילו אומר אחרת, מה שנקרא באופן מוצהר, באופן ברור. הארי כתב כך, רבי חיים ויטל כתב כך, ואני אומר אחרת. וכך הוא כותב. באתי ונכנסתי לפנים עם חיצתי, להיות ראיתי בספר הכוונות הנקרא פרי עץ חיים, אשר רבים הציבו בו עניינים לדרכי הכוונה. פרי עץ חיים הוא הספר, ספר הכוונות הלוריאני בעריכתו של רב ניר פופר, זה אחד הספרים הנפוצים ביותר, החשובים ביותר של כוונות הארי. והנה כבר נצטווינו, כך הוא כותב, שלא להאמין זולת לדברי מערכו, רבי חיים ויטל, אשר לא זזה ידו מן ידי רבו הקדוש, ובמקום שהרב מערכו הקדוש בעצמו מביא דברי החברים, רשות לנו להאמין לדבריהם, אחר שנתקבלו בעיניו ולא זולת. מדבריו בפתיחת הספר ניתן להבין שרבי צבי הירש מצפה מלומדי ספר הכוונות ללמוד בעמיקות דווקא את תורותיו של רבי חיים ויטל, וכל חידוש שנוסף בידי החברים או בידי פרשנים מאוחרים יש לדחות בשתי ידיים. הוא מביא כדוגמה כוונה שחידש רב נתן שפירא ירושלמי רנש, גם כן מקובל שנולד בקרקוב, עבר לארץ ישראל ועוד נחזור אליו לקראת סוף ההרצאה. אך לדבריו, כך הוא כותב על הכוונה שחידש רב נתן שפירא, מי יודע אם צריכים לנו לשמוע אליו לכוון, זה הייחוד בכאן תוך פסוקי דזמרה. ואם נראה לו, אפשר לי לא נראה. ומי יודע אם זה שייך זה בתוך התפילה. הצהרת הנאמנות של רב צבי הירש נשארת ברוב המקומות בגדר הצהרה בלבד. בהגאות שכתב בשולי ספר פרי עץ חיים, אשר הודפסו במונקש בספרון קטן ונדיר בסוף המאה ה-19, הוא דן בהבדלי הנוסחים שבין פרי עץ חיים לבין הכוונות המופיעות במגוון סידורי כוונות אחרים, ובפרט הסידור הידוע של רב שבתאי מרשקוב. אמנם האופן שבו הוא מכריע בין הנוסחים השונים הוא על פי כוח הסברה, תוך שהוא משלב בדיונו ספרות נוספת, ספר הזוהר, תלמוד, מדרש ואפילו פירוש רש"י לתורה. בספר פרי קודש הילולים הוא מתייחס לכמה פערים שבין מנהגי הארי לבין הנוהג המקובל למשל בבתי הכנסת בגליציה.
הוא מבאר על, על, על פי הסוד, מדוע יש לומר ברכות השחר, כפי שנהוג בגליציה, בבית הכנסת, ולא בבית, כשאדם מתעורר כמו שמופיע בכתבי הארי. את הכוונה החדשה וההסבר הקבלי למנהג הוא מפתח מתוך, שוב, מתוך דיון בספר הזוהר, פלפול בספר הזוהר, שהוא בונה אותו שלב אחרי שלב, כמו פלפול תלמודי. הקדמה ועוד מקור, ועוד מקור, דבר שנבנה כמעין, כמעין מגדל שכזה. במקום אחר הוא דן בכוונות הארי המיועדות לסופרי סתם, והטעמים לצורת האותיות. בכתבי הארי חסרה כוונה לתג קטן שמוסיפים לסופרי הסתם בגליציה. תג הזה אומנם נזכר בבית יוסף, אבל בכל כוונות הארי המתייחסות לצורת האותיות אין לו זכר. רב צבי הירש כותב מסברתו כמובן את הכוונה החסרה, גם כאן תוך שימוש בקטעים נרחבים בספר הזוהר, והוא גם מוסיף במקום אחר איזושהי הערה, או אפילו נזיפה, לסופרי הסתם, על זה שהם כותבים את, כותבים את צורת האות ה' כמו שכתוב, וזה דבר שהוא הדבר המפתיע יותר, אין איזה שום מנהג ואין שום הלכה שמתייחסת לדבר הזה, אבל הוא לדעתו צריך לכתוב את האות ה' קודם כל את הקו הרוחב ואחר כך את קו האורך, קודם את קו האורך ואחר כך את קו הרוחב. כך לדעתו, ויש לו מזה סברה גם כן מתוך ספר הזוהר, והוא נוזף באותם סופרי סתם שמכוונים על פי משנת חסדים, כלומר סופרי סתם שהם רואים את עצמם כמקובלים, הוא נוזף בהם. מה פתאום אתם מכוונים כמו ספר משנת חסידים? ואני, ספר משנת חסידים כידוע הוא אחד, אחד מספרי הכוונות, בכלל הספרים שמנגישים את קבלת הארי במזרח אירופה, אחד הנפוצים ביותר שיש, נכתבו עליו אולי הכי הרבה פירושים מכל ספרות, ספרות הארי בכלל, הנפוץ כי הוא נתפס ראשון וגם הוא יחסית פשוט ופופולרי. ובכל זאת רב צבי הירש מזיטיצ'וב פשוט מוחק את דבריו של, של משנת חסידים ומעדיף את הסברה שלו בספר הזוהר, את החידוש שלו מתוך ספר הזוהר על פני משנת חסידים. מלבד השימוש בספר הזוהר כמקור לחידושים קבליים, כוח הסברה בקבלה של רב צבי הירש מזיטיצ'וב הוא אמצעי חשוב שהוא מאמץ מארגז הכלים הלמדני שלו. הסברה מבחוץ כידוע הוא אחד האמצעים המרכזיים בפלפול המזרח אירופאי. ורבי צבי הירש משתמש בה באופן נרחב בחידושיו המנוגדים למסורת הגוליאנית. בספרו הקדמה, שוב, הקדמה ודרך לעץ החיים, הוא מביא את התנאים של רבי חיים ויטל ללימוד קבלת הארי. ואומנם את רוב התנאים הוא מבאר ומרחיב, וחלק מן התנאים הוא מביא ומבטל. התנאי השישי של רבי חיים ויטל הוא יתקדש עצמו בשעת הזיווג שלא ייהנה. כלומר, בכדי לעסוק בתורת הקבלה, מציב רבי חיים ויטל רמה גבוהה מאוד של פרישות. הנעת התשמיש היא אחד הדברים המעכבים את האדם מלהבין את חוכמת האמת, ועל כן יש להימנע ממנה. רבי צבי הירש מביא גם את דבריו של רבי אלימלך מליז'נסק, המסביר מדוע אין ברכה למצוות פרו ורבו, כי לדבריו אי אפשר בלא תערוב את היצר. אמנם, לדעת רבי צבי הירש, זוהי דרישה לא מציאותית כמעט. ובכלל, לדעתו, על הנעת התשמיש, ראוי להודות לקדוש ברוך הוא. וכך הוא כותב. ושמעתי ממורי, דעיקר קדושת הזיווג הוא קודם הזיווג, לדבק במחשבתו ולקשר עצמו בבורא ברוך הוא. אבל בשעת הזיווג, אי אפשר שלא יהיה אלה. וכך הוא כותב. אמנם אני מנהיג לתלמידיי, הגם שלא תקנו ברכה בשם ומלכות, אבל ירא שמיים ייתן שבח והודעה על הנאה שנתן לו הבורא כל עולמים ברוך הוא וברוך שמו, ברוב חסדו ובטובו הגדול שנתן עזר לנעזרים בגבורה. אמנם מה שיכולת לאדם להרחיק מעצמו מן ההנאה יוודא להרחיק, אבל אם יגיע לך הנאה, תכף תן הודעה לבורא כל עולמים על חלקך. רב חיים ויטל מורה שהפרישות מהנעת התשמיש היא אחד התנאים של סור מרע, שחייב האדם לקיים כחלק מתנאי הסף ללימוד הקבלה, אך לדעת רב צבי הירש, רק לימוד מעמיק בקבלה יכול להביא את האדם לפרישות שכזו. ובעוד שרב חיים ויטל רואה בהנעת התשמיש
את הרע והבהמיות, רב צבי הירש מורה לתלמידיו להודות על ההנאה שניתנה להם, מפני שזו הסברה מבחוץ שלו, שאי אפשר בלא הנאה. והעצמאות הזאת שרב צבי הירש נוטה לעצמו, הוא גם מנחיל לתלמידיו, הוא מורה לתלמידיו. והוא רואה בזה את עיקרה של, זה תכלית לימוד הקבלה, וזה תכלית של העיסוק בכוונות הארי. ההקדמה לספר פרי קודש הילולים, שכבר הזכרנו קודם, מוקדשת רובה ככולה להסביר מהי המטרה העיקרית של לימוד כוונות הארי. והדבר המפתיע הוא שלדעתו שינון הכוונות המסוימות שנכתבו בפרי עץ חיים נועדו רק להביא את האדם למדרגה שבה הוא יוכל להמציא ולחדש כוונות באופן עצמאי. כוונות הארי נועדו לבצע פעולה תיאורגית בה האדם התחתון פועל ומשפיע על 10 הספירות העליונות, ורב צבי הירש מבחין בין שתי מדרגות של תיאורגיה, מי שפועל בעולם האצילות ומי שמדרגתו, מי שפועל בעולם האצילות ומי שמדרגתו היא רק מעולם הבריאה. והחלוקה הזאת היא לא של רב צבי הירש מזיטיצ'וב, זו חלוקה של חלוקה שהוא מצטט כמו עוד רגע נראה מספר עץ חיים לרבי חיים ויטל. אני מזכיר את זה מפני שחלק מהחוקרים הזכירו את, דווקא את החלוקה הזאת של רב צבי הירש מזיטיצ'וב וייחסו לה רכיבים שבתאיים, רכיבים שנלקחו מתוך הכתבים של וולף אייבשיץ, אבל הדברים הללו הם בעצם מספר עץ חיים, וההבחנה בין בריאה, בין כוונות של בריאה לכוונות של אצילות, אנחנו אומרים זה במידה מסוימת זה שיתוף השם, אבל אין בו דמיון מבחינת התוכן. כך הוא מצטט מספר עץ חיים. ואומנם ידעת כי יהיו צפירות האצילות, כולם כללות אדם אחד. וכל אלו הם מתנענעים על ידי מחשבה אחד כדרך כל עברי האדם שמתנענעים על ידי מחשבתו. כשאדם מזיז את היד, היד מתנועת על ידי המחשבה. אבל אף אדם לא חושב על היד שהוא צריך להזיז אותה, הוא פשוט מזיז אותה. וזו ההבחנה שהוא עורך, אני לא אקרא את זה כי זמננו קצר, זו ההבחנה שהוא עורך בין כוונות דאצילות, כלומר כוונות שהאדם פשוט חי אותן, הן נובעות אצלו באופן טבעי, לבין כוונות שהוא צריך איזשהו מקור חיצוני, שהוא כמו שני אנשים, או כמלך עם עבדיו, הוא מצד אחד אומר א', חושב בראש ב', אומר את מילות התפילה, חושב בראש כוונה. הכוונה של עולם האצילות היא כוונה שבה אדם לא זקוק לכוונות של הספר, אלא הוא פשוט מבין ומפנים לעומק את הכוונות, הוא לא צריך לדקלם אותם בראש, הוא פשוט חי אותם, הוא פשוט מבצע אותם באופן מעמיק. ובשביל להדגים את הדבר הזה, הוא מביא הוא מביא קטע ידוע מהתלמוד הירושלמי. בתלמוד הירושלמי יש סוגיה שעוסקת בכוונת התפילה, ושם מזכירים האמוראים איך הם מכוונים לתפילה, או יותר נכון, איך הם לא מכוונים, או לא מצליחים לכוון בתפילה. רבי, יש שם שמואל שמספר שהוא מונה אפרוחים, רבי בון, שהוא עומד, הוא אומר, אני מתפלל, אבל אני סופר את קורות הבית, את קורות הבניין, רב מתניה שאומר, אני מודה לקדוש ברוך הוא, מודה לראש שלי על זה שהוא זוכר לכרוע לבד במודים. ורב צבי הירש רואה דווקא באמירה האוטומטית הזאת מדרגה גבוהה, כלומר, הם לא צריכים באמת לחשוב על התפילה, אלא הכוונה, כמובן האפרוחים והקורות הם ייחודי השמות וייחודי האותיות שהם עושים תוך כדי התפילה, כמובן שהוא כך הוא רואה את הדברים הללו, אבל מבחינתו היצירתיות העצמאית בכוונות זו המדרגה העליונה, לשם אדם צריך לשאוף ולא לשאוף לכוון כוונות באופן טבעי ובאופן עצמאי, ולא להיצמד לכל מיני טקסטים, בהקשר הזה לספר הכוונות, רק להיצמד אליו ורק דרכו לעבוד את לעשות את עבודת הכוונות. האפשרות שמציע רב צבי הירש מזיטיצ'וב, שאדם יכול לכוון אחרת מכפי שמופיע בספרים,
מאפיינת מקובלים רבים במזרח אירופה. למשל, כוונות המקווה וכוונות נוספות המצוטטות בשם הבעל שם טוב בספר יושר דברי אמת, אינן אלא צירופי כוונות שמחליטו ממגוון מקורות אחרים, למשל מכוונת לולב, והבעל שם טוב מכניס אותה אל כוונות, אל כוונות המקווה. תופעה דומה הרע מנחם קלוש ביחס, ביחס לכוונות אחרות של הבעל שם טוב בסידור רב שם שומר אשקוב, ואני הראיתי תופעה דומה גם אצל רבי משה מדולין, התלמיד הבשט, גם הוא אומנם מאוד מדייק בטקסטים הלוריאנים, אבל במקומות שלא נראה לו הוא מחדש כוונות מעצמו, באופן מודע ובניגוד גמור למה שמופיע בכתבי הארי. רון וקס עמד על הייחודים אצל ממשיכיו של רב צבי הירש מזידיצ'וב, רב יצחק אייזיקס יחיל ספרי מקומרנו מצד אחד, וגם אצל רב חיים טירר מצ'רנוביץ. חידוש של כוונות לוריאניות על פי סברה היא לא שייכת דווקא למקובלים ששייכים לחוג הזה של חסידים ושל הבעל שם טוב, אלא כמו שראתה לאחרונה אגת הפלוך, גם בטקסטים מגי שמחברים מקובלים בתחילת המאה ה-18, מקובלים מזרח אירופאים, הם מוסיפים כוונות מהארי. עכשיו הארי, כידוע, התנגד לקבלה מעשית. הם לוקחים כוונות מכל מיני מקומות בתפילה ומשלבים אותם בתוך הטקסטים, בתוך הטקסטים המאגיים, בתוך הטקסטים של בעלי השם. אני מסכם. רב צבי הירש מזידיצ'וב הזכיר בקטע שציטטנו בתחילת ההרצאה שתי דמויות, שהוסיפו הערות בשולי הדרושים של רבי חיים ויטל. רב נתן שפירא, שגדל בקרקו ונדד בארץ ישראל, ורבי משה זקוט, מקובל ורב שפועל בקהילות באיטליה. שניהם מוסיפים הערות בשולי כתבי הארי, אך יש להבחין בין רב נתן שפירא, המבקש להוסיף כוונות ממקורות שונים אל תוך התפילה, לעומת רבי משה זקוט, שעיקר עבודתו הספרותית היא בבירור הנוסח הנכון, מה שנקרא הסולת הנקייה, כפי שהראה יוסף רביבו. זו באמת הזכרה. החופש שנתנו לעצמם מקובלים במזרח אירופה לעשות בכוונות הארי כרצונם, תוך שימוש בסברה פרשנית המבוססת על מקורות הסמכות הקדומים, או כחלק ממערך הגיוני אחר, נובע מהפעלת מתודות הלימוד הבית מדרשיות שלהם על ספרות הקבלה. דבריו של גרשום שלום שהזכרתי בפתח ההרצאה, התולים את חוסר החדשנות בקבלה במזרח אירופה בשילובן של מתודות ממערכת הלימוד התלמודית והדרשנית. אנו ראינו כמה חופש יצירתי, חדשני ואפילו נועז מביא השילוב שבין המתודות הבית מדרשיות על עולם הקבלה. עד כמה רב צבי הירש מזידיצ'וב רואה בכתבי הארי מצע לדיון לכתיבת חידושים. כל אלו מלמדים אותנו על הפער שיש לנו כיום במחקר ביחס ליצירה הקבלית במזרח אירופה, אשר נבחנה בעיקר דרך הפריזמה של שבתאות ומיסטיקה חסידית. נשמע מדוקטור איריס בראון, שהיא חוקרת אורתודוקסיה והלכה, בדגש על יחסי הלכה וחסידות ויחסי הלכה ומגדר. את עבודת הדוקטורט שלה כתבה על פסיקתו של רב חיים מצאנז והנהגתו החסידית על רקע השקפת עולמו ואתגרי זמנו. היא מלמדת בקריה האקדמית אונו ובמכון שכטר בירושלים. לאחרונה היא חוקרת את דרכה האידיאולוגית והחינוכית של רשות החינוך החרדי לבנות בסיאנקף, בדיעקב, מהימסדותה בקרקו ועד הקמתה מחדש בארץ ישראל. היום התרצה לנו על בין שמרנות למהפכנות, בית יעקב בקרקוב, ארץ החינוך החרדי לבנות.
טוב, ערב טוב לכולם. אי אפשר מבלי באמת להגיד תודה למאיר וונדר, באמת על האפשרות לעיין בחכמי גליציה, באנציקלופדיה הגדולה שמאוד עזרה לי במהלך הדוקטורט וגם במהלך עבודות אחרות שעשיתי. אז באמת תודתי על כך. עד היום, עד עכשיו דיברנו פה בכנס ביום העיון, יותר דיברנו מנקודת מבט של היצירה התורנית של חכמי גליציה, כלומר רבנים ומקובלים וכדומה. אני רוצה רק להתעסק בהיבט של מצב החינוך של הבנות בגליציה, אולי לספר כמה סיפורים ידועים, אבל בעיקר לנסות לספר כמה דברים שאולי קצת פחות ידועים. אם אנחנו מדברים על גליציה, אנחנו צריכים דבר ראשון לדבר על מצב החינוך של הבנות וגם הבנים. החל מ-1869 ניתן חוק של הקיסרות האוסטרו-הונגרית, שבא ואומר חוק חינוך חובה לבנים ולבנות בבתי הספר הציבוריים, שהוא חוק חינוך מגיל 6 עד 14. בפועל, מי שנשלח לאותם בתי ספר ציבוריים היו דווקא הבנות. הבנים קצת פחות, הבנים גם יש להם חיוב בתלמוד תורה, וגם נעשו כל מיני הסדרים, ההורים הסכימו אפילו לשלם קנס על מנת לא לשלוח את הבנים לחינוך הזה. כמו כן, גם מאחר שמדובר על איזשהו חוק שמגיע כבומרנג, אז אין אפשרות, הוא לא מספיק להכיל את כל התלמידים, ולכן במידה רבה, ברגע שיהודים שולחים את הבנות, אז ככה קצת עוזבים אותם בשקט, זה גם אחת האשרות שעולות. והמציאות שנוצרת היא כזאת היא שרוב הבנות, או כמעט כולם, בגליציה למעשה הולכות ללמוד, וגם אגב בכל מזרח אירופה, אבל בגליציה עוד יותר, הולכות למעשה ללמוד במסגרת של בתי ספר ציבוריים. וכשאני מדברת על כל הבנות, אני מדברת גם על בנות מבתים חסידיים, גם על בנות מבתים שההורים, האב הוא רב, כולם הולכות ללמוד בבתי ספר ציבוריים, ולמעשה בהתחלה לא כל כך רואים בזה בעיה שהיא בעיה גדולה, רק יותר מאוחר הבעיה הזאת היא בעיה שניכרת לעין, וישנו, לוקח הרבה זמן עד שמתמודדים איתה. אם אנחנו מדברים על 1869, ואנחנו מדברים על שרה שניר שמקימה את מוסדות בית יעקב, את הבית ספר הראשון של בית יעקב ב-1917, אז תעשו חשבון פשוט שאנחנו מדברים על פרק זמן מאוד ארוך עד שהדבר הזה קורה. אז מה בעצם קורה שמה? אז למעשה מי שמתחיל לדבר יותר על הבעייתיות שנוצרת זה דווקא העיתונות. ב-1900 אנחנו מתחילים למצוא הרבה מאוד עיתונים בגליציה שמתחילים לדבר על הבעייתיות שנוצרת כתוצאה מכך שהבת הולכת לבתי ספר ציבוריים. צריך לזכור שגם בגליציה, גליציה הופכת להיות, האזור הזה של גליציה, אזור מאוד פטריוטי. ולכן גם בתוך בית הספר לומדים כמובן בפולנית, לומדים ספרות, לומדים אזרחות. והבת הופכת להיות מאוד פטריוטית פולניה, שדוברת את השפה, מתביישת גם הרבה פעמים לדבר יידיש בבית, רואה את עצמה לגמרי משכילה, ולעומת זאת הבן ממשיך ללמוד בחדר, בדלת אמות של ההלכה, תורה, גמרא, והקשר, הפער בין הבנים לבנות הולך וגדל עם הזמן, אבל בסופו של דבר אותו פער צריך להצטמצם במובן הזה שאותם נערים ונערות צריך להתחתן, אבל זה יוצר בעיה שהיא בעיה מאוד מאוד קשה. בואו נראה ככה, אליעזר גרשון פירגנזון, לימים עורך הבטאון של ג'ורנל בית יעקב כותב על כך, גוטה שטרנבוך כותבת על כך, ואני אקריא רק באמת דבר אחד קצר. בבתי המשפחה היהודיים בפולין פרצו מלחמות קשות. האם והבת חדלו להבין זו את זו. הבת היא, האם היא מהדור הישן, שעוד אולי לא נולדה כל כך בבית ספר ציבורי, הבת עכשיו לומדת בבית ספר ציבורי. הבת החדשה, שלמדה לדקלם בפולנית מצוחצחת כמה שירים של מיצ'קוביץ' וסלובסקי, התחילה מתביישת בה, באם המפגרת. התחילה מלפה מבט של ביטול על אביה הקנאי, ומתבדחת לחשבון אחיה הבטלן חובש הספסל. שוב, לא חלמה על בן זוג תלמיד חכם וירא שמיים, אלא על אבירים, כאבירי הרומנים שהייתה שקועה בקריאתם. כך שהפער הוא פער שהוא באמת הולך וגדל, ואנחנו שואלים את עצמנו את השאלה, אוקיי, אז מה חשבו? מה חשבו שבתי הספר האלה לא ישפיעו על הבנות, שהבנות באמת יישארו כפי שהם היו לפני שהם עוברים לבתי הספר האלה? אז התשובה היא שבאמת הייתה איזושהי תחושה שהבית אולי מספיק חזק,
כי רוב יהדות גליציה עדיין שומרת על רוח חיים דתי מסורתי, עדיין מספיק חזק כדי להחזיק את הבת, וגם התחושה הייתה יותר שכאשר הבת התחתן, היא תעזוב את כל השטותים האלה, הרבה פעמים מצוטט המשפט הזה, תעזוב את כל השטותים האלה של מה שהכניסו לה בבתי הספר, של השכלה ורומנטיקה ופטריוטיות פולנית, והיא תחזור לתלם ותמשיך להיות אשת חיל. אבל העיתונות כאמור, העיתונות כאמור מעלה את הנושא הזה על פני השטח, שהרבה מאוד דנו בה. ב-1903, למעשה יש לנו אספת רבנים ראשונה שמתכנסת בקרקוב, רבנים שבעצם רבנים מהרבה מאוד מדינות, ושם ישנו ניסיון לדבר על תיקון חינוך של הבנות, אבל שם מה שקורה זה שאומנם יש כמה קולות שנשמעים, נשמעים אבל יחסית בקול רופא, כי הקול הדומיננטי הוא קול שבא ואומר, לא יעלה על דעת לפתוח בצד יהודי, למה לא יעלה על הדעת? מאחר שכולנו יודעים את איסור תלמוד תורה שקיים לנשים, שקיים או לא קיים, אנחנו כרגע לא נדון בזה, אבל בכל אופן, התפיסה שקיימת איסור תלמוד תורה לנשים, והתפיסה אומרת, הדין הזה הוא דין איסור תלמוד תורה לנשים, נוהג בכל מקום ובכל זמן, גם בתקופת ההשכלה הנוכחית. ואם הדין דין אמת ויציב, ממילא גם הסיבה קיימת לעד ולנצח נצחים, והמסורה הזאת קדושה אלינו ככל מנהגי ישראל באמת. כלומר, אם חז"ל קבעו שלנשים אסור ללמוד תורה, הדין הזה הוא לא משתנה גם אם הנסיבות משתנות. גם אם יש לנו נסיבות של השכלה שעלולות להשפיע על הבנות לרעה ועלולות לגרום להם לסטות מדרך הישר, לא, זה לא יקרה. כי אחרת חז"ל היו רואים בעיני רוחם את מה שעלול להתרחש, מאחר שהם ראו מכאן ועד הדורות הבאים, והם לא אמרו שבעצם זה מה שיקרה, אז צריך להמשיך באיסור תלמוד תורה לנשים, ולכן לא יעלה על הדעת לפתוח בית ספר לבנות, והסיפור הזה יורד מהכותרות. באופן דומה גם ב-1904 נעשה ניסיון נוסף לפתוח בית ספר, להתעסק בנושא של תיקון החינוך לבנות, על ידי שבדרון, אבל גם כאן הרב שבדרון למעשה נסוג מהיוזמה הזאת לאור הביקורת החריפה שהוא מקבל מצד השומרונות, ולמעשה היחידים שבאופן פעיל עוסקים בסוגיה הזאת, זה העיתונות המקומית שללא ערך מעלה את הסיפורים שישנם. אם אנחנו מדברים על סיפורים שישנם, אני לא אכנס לנו לכל הסיפורים, אני רק אגיד שהתופעה הזאת היא ברמה הקיצונית שלה מגיעה לידי כך שאנחנו מדברים על כ-400 בנות שמתנצרות, זאת אומרת, הקיצוניות של התופעה הזאת, של בנות מושפעות מתוך החינוך בבתי הספר הציבורי, מובילה עד כדי התנצרות, והדברים האלה בהחלט מעוררים מחשבה בנוגע לחינוך הבנות, אבל עדיין אין איזושהי חשיבה שהיא חשיבה מעשית. עכשיו, עוד הערה אחת קטנה שאולי לא הערתי, היא באמת הנקודה שכשאנחנו מדברים על כך שהבנות הולכות לבתי ספר ציבוריים, אנחנו מדברים על כך שהן אפילו לא מקבלות חינוך משלים. אם אנחנו מדברים היום את התופעה שבארצות הברית, בקנדה או במקומות שונים, היהודים, בין בנים בין בנות הולכים לבתי ספר ציבוריים, אבל בימי ראשון או אחרי הצהריים מקבלים איזשהו חינוך משלים יהודי, כאן התופעה הזאת לא קיימת, אנחנו מדברים על חינוך ציבורי נטו. את כל החינוך היהודי הבת רוכשת בבית. מה היא רוכשת בבית? בדרך כלל זה לא הרבה. היא לומדת קצת עברית על מנת לקרוא את התפילות, היא לומדת קצת ברכות, לא הרבה מעבר לזה, וגם זה לא בכל הבתים. אבל ב-1914 אנחנו יודעים פרוץ מלחמת העולם הראשונה, ואז למעשה גם בעיתונות יש דברים קצת יותר דחופים מאשר חינוך הבנות, הסיפור הזה יורד בסדר היום הציבורי, ובעצם נכנסנו למצב של מלחמה, וב-1917 אז למעשה אנחנו מגיעים לאיזשהו שינוי באמת בעקבות שר השינויים. אז בואו נראה באמת בכמה מילים ככה, אני אדבר קצת על שר השנירה, ואני אנסה לברר את השאלה, האם באמת אנחנו יכולים לראות בשר השנירה את הדמות המרכזית היחידה שתרמה להתפתחותה של בית יעקב, וגם אני אנסה לברר את השאלה,
מה בעצם הוא בית יעקב של אותם ימים? האם אפשר לראות את הקשר בין בית יעקב של היום שאנחנו מכירים אותו בארץ ישראל במקומות השונים לבין בית יעקב שנפתח בקרקוב ב-1917? אז דבר שאני אגיד, שרה שניר פותחת את בית יעקב ב-1917 עם 25 תלמידות, ואנחנו מדברים על שנת מותה, 1935, כלומר פחות מ-25 שנה אחרי זה, אנחנו מדברים על גידול של מ-25 תלמידים עד 35,000 תלמידים בכל רחבי מזרח אירופה, כך של תופעה שהיא תופעה אדירה. אנחנו מדברים גם על כך שבית ספר בית יעקב, מעבר ל... יש שני מודלים של בית יעקב, יש מודל שהוא מודל של בית ספר שהוא בדרך כלל זה בערים הגדולות, שהוא בית ספר יומי, כלומר שלומדים שם את כל המקצועות, יש בתי ספר שהם בתי ספר משלימים, יש בתי ספר למסחר, יש אפילו הכשרה לארץ ישראל. כשאנחנו מדברים על בית יעקב, אנחנו מדברים גם תנועות נוער שקמו במקביל, בנות אגודת ישראל ובתיה, אנחנו מדברים על ביטאונים שקמו, ז'ורנל בית יעקב, מדברים על גם עיתונות לגיל הצעיר, כלומר אנחנו מדברים על מפעל שהוא מפעל באמת מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד חובק עולם. שרה שנירר נולדה, היא בת למשפחה חסידית, חסידות בלז, היא עצמה גם, היא למדה בבית ספר ציבורי, היא למדה שם 8 שנים, הייתה תלמידה חרוצה, הייתה כבר בילדותה כונתה כצדקנית, כצדיקס, היא הקפידה על מצוות וחברותיה די לעגו לה, והיא מתארת את החוויה שהיא חוותה, חוויה לא נעימה. כעבור 8 שנים היא מפסיקה ללמוד בבית ספר הציבורי בגלל קשיים כלכליים במשפחה, והיא הולכת לעבוד כתופרת. מגיע זמן המלחמה ב-1914, המשפחה שלה, כמו הרבה משפחות אחרות בקרקוב, מהגרת לווינה, שם המצב קצת יותר טוב, ושם היא לראשונה בעצם נתקלת ברעיון של תורה לדרך ארץ מבית מדרשו של הרב הירש. היא שומעת את הרב פלש בדרשותיו, מאוד מאוד מתרשמת, קונה בצמא את כל מה שהוא אומר, רושמת כל דבר, והיא מגיעה למסקנה שבעצם הבנות שהיא מכירה מסביבה לא מעניינות בחינוך היהודי, כי הן לא מכירות אותו. ברגע שהן יכירו אותו ויכירו את גדולי ישראל ויכירו את התורה, הן בעצם לא ירצו לנטוש אותה. והיא מגיעה להבנה והכרה שהיא רוצה לפתוח, לעשות משהו בנידון. היא מגיעה לקרקוב ב-1917, עוד לפני סיום המלחמה, ושם היא בהתחלה פותחת בית ספר שהוא בית ספר למעשה, מה שהם קוראים בית ספר בלתי פורמלי משלים. היא רואה שהעסק לא רץ, הבנות אמנם נהנות מההרצאות וכולי, אבל בשורה התחתונה זה לא זה, כי אחר כך הן יוצאות משם ועושות מה שהן רוצות, ולכן היא מגיעה להכרה שצריך לפתוח בית ספר לבנות, שהוא בית ספר יסודי החל מכיתה 6, מגיל 6, בכיתה א', היא מקבלת, כמובן היא לא יכולה לעשות את זה בלי הסכמות, היא מקבלת הסכמות שונות, כמו מקבל, אז מאחפץ חיים, המכתב הידוע שלו, וכו' וכו'. אבל כאן אנחנו צריכים לזכור ש... וכאן אנחנו בעצם מגיעים לסיפור, שהיא לא, היא למעשה לא פועלת לבד. זה לא שרה שנירר שבאמת מקימה את כל המפעל האדיר הזה, אלא אנחנו מדברים על מפעל שהיא בעצם יוזמת את הרעיון, מצליחה לעשות את מה שלא עשו הרבנים שהיו מצפים אולי שהם יעשו את זה, בדרך כלל זה מה שקורה, היא מצליחה ליזום את הרעיון ולהרים אותו, אבל ככלות הכל אנחנו מדברים על אישה שיש לה 8 שנות לימוד, כי ההשכלה שלה היא השכלה, כמו שאני אומרת, היא יחסית מוגבלת, אין לה משהו שיטתי מסודר, וב-1919 אגודת ישראל המקומית בקרקוב מאמצת תחת חסותה את בית יעקב, ב-1922 אגודת ישראל הכללית נותנת את חסותה, ב-1923 אנחנו רואים את אגודת ישראל לא רק נותנת את חסותה, אלא גם מוכנה לממן את בית יעקב, והמפנה הגדול והמשמעותי מגיע ב-1924 כאשר דוקטור שמואל לאו דויטשלנדר נשלח לסייע לשרה שנירר. מי היה דוקטור שמואל לאו דויטשלנדר? דוקטור שמואל לאו דויטשלנדר היה בן דורה של שרה שנירר, צעיר ממנה ב7 שנים, והוא בעצם היה גדל
בגרמניה, היה מבית מדרשו של הרב הירש והרב הילדסהיימר, כל כולו היה נטוע בתוך אותו עולם של תורה עם דרך ארץ, הוא כתב את הדוקטורט שלו על גתה וסיפורי התנ״ך. עוד קודם לכן, במזמן המלחמה, מלחמת העולם הראשונה, הוא והרב קרליבך מקימים בית הספר, הוא יוצר קשר עם, יש לו המון המון קשרים עם, בין יהודי מזרח אירופה ליהודי מערב אירופה, הוא עומד בראש קרן התורה, קרן התורה זה אותו מוסד שבעצם לראשונה בעצם מאמץ את השיטה של הלכת ו... לאסוף כספים למען לומדי התורה, לא רק מאנשים שלומדים תורה, אלא גם מאנשים שלא לומדים תורה, זה היה למעשה חידוש שלו. וכמו שראינו, אגודת ישראל מחליטה שבית יעקב ייכלל תחת המסגרת של קרן התורה, והוא עצמו מתגייס לחינוך הבנות, כאשר באופן בלתי תלוי לשרה שניר, שהוא לא ידע על המפעל האדיר הזה ששרה שניר רוצה להקים, הוא רצה בעצם לפעול למען חינוך הבנות, והנה כאן נקראתה לו הזדמנות, והוא מצטרף לשרה שניר בעניין הזה. עכשיו, לפני שאנחנו נראה באמת עד כמה הדמות שלו הייתה דומיננטית ומשפיעה בתוך בית יעקב, אני רוצה להגיד שאם אנחנו מסתכלים על הנושא של להשוות בין מזרח למערב בהקשר של האופי הלימודי והתורני שקיים לנו בגרמניה לעומת מה שקיים לנו במזרח אירופה ובהקשר הזה בגליציה, אנחנו רואים ממש תמונת ראי. הרב הירש, כשאנחנו מדברים על תלמוד תורה לנשים, ראינו את מזרח אירופה שמתנגדת נחרצות לתלמוד תורה לנשים, ולכן עד אז לא קם מוסד איזשהו בית ספר שהוא בית ספר בגליציה לבנות, כי יש איסור חמור של תלמוד תורה לנשים. גם כאשר החפץ חיים נותן את האוקיי שלו, הוא נותן אותו די בדיעבד. לעומת זאת, אם אנחנו רוצים את, מסתכלים אצל הרב הירש, הרב הירש רואה בתלמוד תורה לנשים דבר שצריך לעשות אותו לכתחילה. ההבדל בין גברים לנשים שהוא מציג הוא הבדל יחסית מינורי, הוא הבדל מאוד גדול, אבל הוא הבדל שמדבר על כך שבאמת הגברים הם אלה שצריכים להעביר את התורה מדור לדור, ולכן הם צריכים ללמוד את, את מסורת ההלכה. אבל מעבר לזה, גם אישה מחויבת בתלמוד תורה, אז בנקודה הזאת אנחנו רואים באמת פער מאוד גדול. והנקודה השנייה שאנחנו רואים בפער, שהוא פער מאוד גדול, זה גם בנוגע ללימודי חול ולהשכלה כללית. בעוד ש... הרב הירש, וכרגע אנחנו לא נדון מתוך מה הרב הירש באמת בונה את השיטה של התורה עם דרך ארץ, אולי לקראת הסוף קצת נגיע לזה, אם יהיה לנו זמן, אבל הרב הירש בהחלט מדבר על שילוב לימודי חול מסיביים בתוך המסגרת של בית הספר, כאשר הוא רואה את זה חלק מדבר שצריך ללמוד אותו, שהוא יכול להעשיר את לימודי הקודש עצמם גם כן, ולעומת זאת במזרח אירופה אנחנו מוצאים אך ורק לימודי קודש על טהרת הקודש, בלי בכלל לימודי חול. בית ספר בית יעקב שקם, למעשה הוא קם באופן כזה שבנות צריכות ללמוד תורה, כי הן כרגע נמצאות במצב שהאמונה שלהן מאוד מאוד רופפת, לאור העובדה שיש באמת בתי הספר הציבוריים, כל הדור עצמו הוא דור שהוא לאט לאט בתפיסה, הוא מתדרדר מבחינה רוחנית, וגם בנות יש איתן פחות בעיה עם לימוד של לימודי חול, מאחר שהם בסופו של דבר אין פה עניין של ביטול תורה, כי אם לא אסור להם ללמוד תורה, אז ודאי שהם לא מצוות ללמוד תורה, וכן ניתן ללמוד לימודי חול. עכשיו, שרה שנירר פותחת את הבית ספר, אבל כמו שאמרתי, אין לה ניסיון לא מתודי, אין לה ניסיון כל כך בהשכלה רחבה, ואין לה תוכנית לימודים שהיא תוכנית לימודים מסודרת, ולכן שדויטשלנדר מגיע לכל הסיפור, הוא בעצם צריך להקים את כל העסק מחדש, כדי באמת למשוך את התלמידים, תלמידות שיבואו אליו. הדבר הראשון שהוא עושה, הוא, וזה גם שרה שנירר בהתחלה רואה שהדבר הראשון שהיא צריכה לעשות היא למעשה זה לגייס מורות. כי אם היא רוצה להקים בתי ספר ולאט לאט מבקשים ממנה מכל מיני אזורים שונים שתשלח מורות ושיוקמו רשתות של בית יעקב, בתי ספר של בית יעקב, היא צריכה לשלוח מורות. אין לה מורות, היא צריכה להכשיר את המורות. מאיפה היא גם תביא את המורות?
נפתח סמינר בית, סמינר המורות בית יעקב בקרקוב, וגם שם צריך לראות מאיפה מביאים מורות שמלמדות אותם. עכשיו צריך להבין שכל למעשה מאגר מורות האופציונלי הוא מורות שהוא, מורות שמגיעים או מגרמניה, שאותם באמת מייבא דויטשלנדר, או מורות שהן אפילו נמצאות בגליציה, אבל הן כבר יצאו מדלת אמות של הגטו היהודי, כלומר יש להן השכלה רחבה, כך שבית ספר לא יכול להיות בית ספר שהוא בית ספר שתואם את התפיסה כל כך של מזרח אירופה. אבל בואו ניגש עכשיו לראות באמת את התפקיד של דויטשלנדר בתוך כל הסיפור הזה. כותבת דוקטור יהודית רוזנבאום, אחת המורות שהייתה בבית יעקב, היא לימים גם עשתה דוקטורט, התחתנה, והייתה באנגליה, הייתה נשואה לרב נתן אדלר, והיא כותבת את הדברים הבאים, גרינפלד, סליחה. דויטשלנדר הפך את בית יעקב מהצלחה מקומית להצלחה חובטת מדינות, מחלום של תופרת לתנועה שיטתית ומאורגנת. הוא זה שהיה אחראי לארגון הצד הכספי, ולבניינו של הסמינר למורות בקרקוב. הוא זה שבנה את בית הספר למוסד מקצועי, שיכול היה לעמוד בהצלחה ותחרות עם שאר מוסדות הלימוד. הוא זה שפיתח את תוכנית הלימודים, המבחנים וקורסי הקיץ המרוכזים. קורסי הקיץ המרוכזים זה היה הרעיון של דויטשלנדר. דויטשלנדר אומר, הדבר החשוב לנו, אנחנו עכשיו קצת מתקדמים מהר מדי בכל הנושא של לפתוח בתי ספר, אבל אין לנו מורות, אין מי שיעשה את העבודה כמו שצריך, בואו קצת נעט בקצת, אנחנו חייבים להכשיר מורות, ובשביל בין השאר, התוכנית שלו הייתה של להכשיר מורות, להכשיר בצורה מסודרת במהלך שנתיים, שלוש, אבל זה לא עובד כי אין זמן, יש דרישה אדירה למורות, ולכן הוא אומר, אנחנו נעשה גם קורסי קיץ, קורסי קיץ נעשה אותם בחופש, בהרים, ובאותם קורסי קיץ אנחנו נביא גם מורים שכולם יוצאים בחופשה, גם מגרמניה, והם יוכלו לתת הרצאות לבנות. וכך אנחנו נוכל גם, גם המורות יתחייבו אחת לכמה, הם יצטרכו לבוא כל שנה לקורסי הקיץ, גם ככה נוכל לתת להם הכשרה נוספת, והקורסי הקיץ האלה היו קיימים במהלך כמה שנים, יהודית רוזנבאום בין השאר הייתה אחת המורות שלמדו בקורס הקיץ הזה. הוא זה שהשיג עבורו, עבור בית הספר, את ההכרה מצד משרד החינוך הפולני. דוקטור דויטשלנדר לקח ממשרות ההנהגה הארגונית והחינוכית של בית יעקב והפך אותו לסיפור הצלחה חובקת. לשרה שנירר היה את החזון, אולם לא היה לה את הכלים לממש אותו. היא לא הייתה מצליחה להגיע לאוכלוסיות רחבות. לשרה שנירר היה חזון, התלהבות, רצון עז להחזיר את אלפי הבנות למסורת האבות. אולם חסרו לה הכישורים, היכולת וההשכלה לעשות זאת לבדה. דוקטור דויטשלנדר הפך את המערכת לשיטתית, מודרנית ומושכת. מה היה קורה לחזונה של שרה שנירר אלמלא היה דוקטור דויטשלנדר מצטרף אליה? קשה לשלם. אז בואו נראה באמת מה רוצה דויטשלנדר לעשות בתוך אותו בית ספר לבנות. הוא יקר, הוא בונה תוכנית מאוד מאוד רצינית ומשמעותית, ככה כותב אותה, ובואו נראה חלק מהדברים שהוא כותב, תשימו לב לדברים, אנחנו מדברים על כתבי הרב הירש, לימוד חומה של שעות שבועיות, נלמדות עם פירוש רש"י והרש"ר הירש, ספריו של הרש"ר חורב ואיגרות הצפון, כתביו של דוקטור יצחק בויאר, כלומר אנחנו מדברים על כל אותם לימודים שהם לימודים שמיובאים מגרמניה, מתורה שיטת תורה דרך ארץ למזרח אירופה, זה מה שלומדים כי אלה הדברים שיש. אני אעבור רגע לפה ואני אראה שהוא לא היה היחיד, גם שרה שנירר מצטרפת לעניין הזה ובאחד מהמכתבים שלה שהיא שולחת לחברה שלה שהיא בעצם נינה של הרב הירש, היא אומרת לה תגידי שם במזכירות, תמסרי את המכתב למזכירה ותגידי לה שהארגון שלנו רוצה להקים ספרייה מיוחדת ומבקש רשימת מבחרים מדויקים של כל כתבי הרב הירש. כתבי הרב הירש וסטנסל כל הזמן מופיעים שם, הם רוצים להביא אותם לספרייה, הרב ליימן ושאר ספרי הקריאה שיש להם מקום בספרייה חרדית. ספרייה חרדית שווה ספרי הרב הירש. בכל אופן, בואו נמשיך לראות את רשימת הדברים שרוצה דויטשלנדר להכניס לתוך המערכת הלימודים. השפה הפולנית על בוריה, כולל דקדוק ולימוד היסטוריה ותרבות פולין. השפה הגרמנית כשפה שנייה. הוא מבקש שיהיה שליטה מקפת בשפה כדי שיוכלו לקרוא בשפת המקור כתבי הרב הירש וספרות קלאסית גרמנית, לא רק לקרוא את הרב הירש, אלא גם לקרוא ספרות קלאסית גרמנית. ספרו שלו,
שם ויפת, תוכנית הלימודים בגרמנית כוללת, יצירות של שילר, שירה לירית, גתה, הבל, לסן, צוויג, בר הופמן ועוד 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 דברים. כלומר, אנחנו מדברים פה על ללא ספק לימודים עם השכלה שהיא השכלה כללית מאוד מאוד רחבה, שאי אפשר בשום דרך ובשום צורה לדבר על ההשכלה הכללית הזאת כאמצעי למשהו, אלא ההשכלה הכללית הזאת היא מלכתחילה בגלל שהוא רואה בה ערך, בגלל שהוא רואה בה משמעות, גם להבנה טובה יותר של כתבי הקודש, וגם הוא רואה בה ערך כשלעצמו. אבל מה שקורה בסופו של דבר, אנחנו רואים מעניין מאוד להגיד שבאמת שרה שנירר נפטרה ב-1935 ממחלה, יש לה לוויה ענקית, דויטשלנדר ממשיך להנהיג את בית יעקב, אבל לא לזמן רב, הוא נפטרה באדר, חודשים ספורים מאוחר יותר נפטר גם דויטשלנדר, ולמעשה שניהם הולכים לעולמם ב-1935, ומי שנכנס עכשיו תחת לוקח את המושכות של בית יעקב הוא הרב יהודה לייב אורליאן, שהוא מחסידות גור, והוא לגמרי אפשר לומר משנה את הכיוון שטבעו שרה שנירר ודויטשלנדר, כאשר צריך לומר שרה שנירר ודויטשלנדר אי אפשר לומר אותם בנשימה אחת. אמנם גם שרה שנירר באמת היה בת היסודות של תורה עם דרך ארץ, וגם היא ראתה בכתבי הרב הירש דבר משמעותי וחשוב, אבל היה פערים גדולים בתפיסות שלהם. יש לנו גם רמזים קלים שיעקובסון, הוגה חרדי שכתב לו מעט ספרים, מדי פעם ככה זורק לנו ומרמז לנו על המתחים והפערים שהיו בין דויטשלנדר לבין שרה שנירר, אבל ככלות הכל גם שרה שנירר הייתה במקום שהוא מקום קרוב, אבל אורליאן כבר לוקח את הדברים למקום לגמרי אחר ומחולל איזשהו מהפך בתוך בית יעקב, והייתי אומרת שבמידה רבה המהפך שמחולל אורליאן הוא המהפך שמגיע לארץ, ובמידה רבה מי שממשיך דווקא זה הרב אברהם יוסף וולף שמקים את סמינר בית יעקב לבלירה. עכשיו נתן, יש לנו זמן לשאלות? יש זמן חמש דקות שאלות ואחר כך נעשה סדר. בבקשה.